המחאה החברתית שמקבלת סיקור הולך ופוחת בתקשורת הממוסדת, פעילה ובועטת. מעל 100 יוזמות לשינוי פני החברה נוצרו. חלקן פועלות ברחוב, חלקן פועלות בכנסת, חלקן התאגדו כקואופרטיבים, חלקן היו כאן גם לפני המחאה. בשבת הקרובה יערך יריד חשיפה ליוזמות המחאה השונות, במטרה לאפשר לאנשים שטרם הכירו את היוזמות ללמוד עליהן ולהצטרף. היריד יתקיים בין השעות 12 ל-7 בערב בבנימינה. חשוב להגיע.